נשמע כולם? חזרנו אחרי כמה דקות, בגלל שהיינו צריכים לנוח קצת, ואתם יודעים מה. בבקשה תעזרו לי. אוקיי, והיום אנחנו הולכים לשחק The Strongest Battlegrounds! חוץ מ-TDS, let's go, וואו, לא אכפת לי כל כך. טוב, דבר ראשון שנעשה, יש לי קצת בואו-בקס, אז בואו נקנה קצת אימות. מוכנים? רנדום. דאונלוד. אוקיי. אוקיי, קבלו אותי. אולי לא הולך לנצח? לא יכולות. בונג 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 בונג. עכשיו קבלו. הוא הולך לצאת. הוא הולך ללכת לפה. בונג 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 בונג. אוקיי, הוא הולך לעשות לי את זה. בונג בונג בונג. קבלו אותי! קבלו אותי! טוב, לא כל כך אכפת לי. יאללה, אימות חדש. יאללה, מוכנים? בואו נראה מה יצא לי. קבלו אותי, קבלו אותי. וואו. איזה, וואו. אוקיי, אני אפסיק. In the clash cringe. אוקיי. פרון. מי שצופה בג'וטוסו קייזן, נראה לי שידע את האימות הזה. אוקיי. יאללה, ואימות אחרון לפני שמתחילים להילחם, חבר'ה. בואו נראה. יאללה. סטייליש פליפ. זה שאני יכול לעשות לאנשים. אוקיי. זה סרטון הזה. אוקיי. אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו בעצם הולכים להילחם נגד אנשים מצליחים. לא יודעים מה זה לשחק. אתם שומעים שהוא ממציא. לא ממציאים, באמת לא יודעים מה זה לשחק נורמלי. מה זה האבומניישן הזה? כן, רק תסביר לה מה זה אבומניישן. אבומניישן זה בעצם מוטנט שעבר אפילו יותר כאב ממוטנט רגיל. על מה אתה מדבר? אבומניישן זה... טומי, אל תגיד שאני לא צודק. זה בול מה שזה אבומניישן. אוקיי, אז מה זה בומרגיישן? שאלה טובה. אוקיי, חבר'ה, אין באמת מה לעשות במשחק הזה, אז בואו נמשיך למשחק הבא. What the? אז אוקיי. סליחה שאני מקלל, כן. אוקיי, אז דבר שני שנעשה זה מרדר מיסטרי. מי שיודע מי זה יובל דור עכשיו ששים לייק וסאב לערוץ, כי אני מכיר אותו ואני יכול לסדר לכם איתו ג'סטה. סתם, לא חייבים ולא שום דבר. טומי, מצטער אם רואים את ה-OBS שלי בסרטון. כאילו, אני פשוט מנסה לבדוק עם מה שקרה לזה. אוקיי, אז נעשה שתי סיבובים של מרדר מיסטרי ונסיים את הסרטון, חבר'ה. אז בואו נקווה שיהיה לנו סיבוב טוב. אתם יודעים, אני אומר דותן יוצא המרדר והוא מנצח. כבר עשיתי את זה היום, או השבוע, או מתישהו, אני לא זוכר, אבל עשיתי את זה כבר כמה פעמים.
לא, לא יצא לי מרדרר. הרמתי את הרובה במזל, כן? טוב, אוקיי, תשמע, חבר'ה, נעשה את הסיבוב הזה, ונצטרך לסיים את הסרטון. כן, כי לצערנו, כי אתם צריכים לתמוך בנו, אז אם תתמכו, יהיה לנו אפילו את הסרטונים הכי ארוכים שתוכלו למצוא ביוטיוב ישראל. כן, ואני עוד כמה ימים יתחיל לייב. ככה לא, לייב אי אפשר, אנחנו צריכים אישור מגוגל. אל תשאל אותי איך אני אמור להשיג את האישור הזה. אני לא יודע איך אני אמור לפנות לגוגל, כי אני לא עכשיו... רק אלוהים יודע. יאללה. אני אשאל את חבר שלי, הוא מבין בזה, הוא עושה לייבים כל יום. היא המרדרר, או שהיא לא, אלוהים יודע. מרגיש כאילו מישהו לידי הוא המרדרר, אבל אני הולך סתם לעקוב אחריה. אם אתם שומעים יריות, אז אל תתייחסו אליהם, בגלל שאני הולך לנצח. זה אפילו... קבלו, היא הולכת לקבל מרדר. אוקיי, אני מת. קדימה, תן לי לנצח משחק. אני אשבע אם היא יורדת, או... רייסיזם? אוקיי, במי היא הולכת לראות? אומייגאד! טוב, יש לי רעיון מה זה גרוע. אני יודע שהוא כל כך טוב. דסטין רייפלמן. יאללה, היה סרטון טוב חבר'ה, וגוד ביי.